יש לנו חדר הלבשה מאוד מאוד חזק, ואני אישית מאמין בקבוצה הזאת ב-200%. אני אמנם פה רק שבועיים וחצי, שלושה, אבל באמת אני מרגיש שאני פה הרבה זמן, גם כי אני מכיר את כולם, גם כי קיבלו אותי מאוד מאוד יפה, ויש לי אמונה עיוורת בקבוצה הזאת, למרות השבוע הלא טוב שהיה לנו, מכמה סיבות. מסיבה אחת, קודם כל החומר שחקנים, עם כל מה שאומרים ועם כל, ועם כל הדיבורים מסביב, שהם לגיטימיים לגמרי. יש פה שחקנים מצוינים, שחקנים שלקחו אליפויות, עשו תארים, היו בכל הרמות, אם זה NBA, טופ יורו ליג, באמת שחקנים ברמה גבוהה, ואני יודע שאנחנו נהיה בריאים, אנחנו צריכים את הקליק הזה וזה יגיע. זו הסיבה הראשונה שאני מאמין בנו בעיניים עצומות, והסיבה השנייה זה בגלל החומר האנושי. יש פה באמת אנשים ברמה מאוד מאוד גבוהה, מאוד מחויבים, מאוד רוצים להצליח. בעולם הספורט והכדורסל יש לפעמים רגעים לא טובים, ואנחנו חווינו את זה השבוע. אבל בגלל החומר האנושי שיש פה, אני חושב שהאנשים לרגעים הנכונים יגיעו, ובעונה, גיא אמר לי את זה השבוע, יש פיקים ויש רגעים שאתה צריך להגיע אליהם, וצמתים. והשבוע, השבועיים הקרובים זה צומת. יכולים לעלות שלב באירופה, אנחנו יכולים לקחת גביע, היו צמתים שהקבוצה הצליחה בהם השנה, פחות הצליחה. המאמן אסף אותנו, כרגיל, דיבר הכי פתוח שיש בגובה העיניים, שזה משהו שאני אישית מאוד מעריך ואוהב. כולנו יודעים לפני איזה שבועיים אנחנו נמצאים, וזה תמיד טוב לבוא ולהגיד כל אחד מה הוא מרגיש. צחקנו קצת על כל הדברים שהופיעו בתקשורת בינינו. כמו שאמרתי, האווירה בקבוצה מצוינת, ואנחנו מחר נבוא להתפוצץ, ועוד פעם, יש הרבה מטרות העונה הזאת. נכון, היה שבוע לא טוב, זה חלק מהחיים, זה חלק מהספורט. היה שבוע לא טוב, אבל אנחנו נרים את עצמנו ונבוא מחר לתת עבודה.